טוב חברים, אז מה שנדבר בסרטון הזה, זה קצת על השבוע הזה ועל היום הזה. שימו לב את היום הזה, שימו לב, הכל קופץ. המלט הם בכמעט חמישה אחוזים, כרמית אחוז, אינרום בקטנה, אלפא בית סי כמעט בשתי אחוז, ופייסבוק בשתי אחוז, כל התיק שלנו עולה ב-1.62, אין טעם להתלהב. כרגע זה טיפוס, התיק שלנו כולו ב-5.6, סך הכל 16,300, אתם יכולים לעקוב, äh, äh, לעקוב על הסרטונים שהיו לפני כן, איך אנחנו בונים את התיק הזה לאט לאט. בינתיים אנחנו ברווח, לא בטוח שזה יישאר ככה, יכול להיות שהתיק הזה ייכנס להפסד. לא, äh, לא קרה כלום, ממשיכים הלאה עם התיק, בונים אותו, לאט לאט קונים מניות שכבר נמצאות בתיק. ואנחנו נוסיף עוד מניות חדשות, אה, כמה מניות שרציתי לעבור איתכם. בואו נראה. Mm -mm -mm. בוא נראה. מניה שמעניינת אותי עוד זה גולן פלסטיק. גולן פלסטיק גם חברה עם שווי שוק קטן. חבר'ה זה לא למתחילים, זה חברות שיכולות. לזנק בהמון אחוזים ולהתרסק בהמון אחוזים, אבל יש לה מספרים ממש טובים. אז ככה למספרים של גולן, אה חבר'ה דרך אגב, זה סופה שהיום, 29 לאוגוסט, סוף חודש, אז בירה בקטנה, סן מיגל, פרסקה. אז לחיים וסוף השניים שיהיה לכם. הלאה, אז גולן פלסטיק, גולן פלסטיק, בואו נלך לחודשי, נסתכל פה על הגרפיק, החברה הזאת מתקשה פה לפרוץ מ-1 2017, שימו לב זה הרבה זמן, מדובר על המון זמן. יותר משנתיים, החברה הזאת לא מצליחה לפרוץ, אבל אני אוהב את המספרים שלה מאוד, תראו, אני רוצה להראות לכם את זה, יחס נמוך 10, חבר'ה, אתם משלמים פה מעט מאוד על החברה הזאתי, דיווידנד 5, שזה פצצה. בואו ניכנס לפיננסים, יחסים פיננסיים. אני אגיד לכם מה הסיפור עם החברה הזאת בדיוק, החברה הזאת לא סקסית, זה שם לא סקסי. פלסטיק זה לא שם סקסי, אולי זה היה סקסי בשנות ה-50 או ה-60, אבל uh, בגלל החוסר סקסיות הזאת אתם מקבלים מחיר טוב פה, זה כמו... אפשר להגביל את זה ל... לקנות uh, uh, רנו במחיר מוזל בגלל שהיא לא סקסית, אוקיי? Okay? אבל אם תקנו טויוטה אתם תשלמו יותר, אבל בסך הכל קיבלתם את אותו דבר בדיוק. אבל זה כבר נושא אחר. טוב, אז תשואה להון כמעט 10, תשואה להון ממוצע 5 שנים 10, זה נחמד מאוד. יחס נזילות מיידי 1.54, יחס שוטף 2.28, חבר'ה זה סבבה, החברה הזאת מכניסה יותר מאשר היא מוציאה, בכפוף 2.28. יחס חוב להון 50% אחוז, זה אומר שיש לה, אם אה, ההון שלה אה, הוא 1 אז יש לה 0.5% חוב, זה אומר שיש לה חוב שיכולה להחזיר, אוקיי. מה עוד על החברה הזאתי? אה, גולן פלסטיק, גולן פלסטיק בואו נראה, גולן פלסטיק, אני אשים לכם לינקים למעלה לכל הדברים האלה. גולן פלסטיק, צנרות מים. חבר'ה, באמת שזה לא תחום סקסי, אבל uh, אמר פעם, תקשיבו לזה, אמר פעם ג'ורג' סורוס, המשקיע הגדי. סליחה. ההשקעות... ככה. ההשקעות הטובות ביותר הן ההשקעות המשעממות ביותר. אתם יכולים לקחת את המשפט הזה ולחשב את מה שאתם רוצים, אבל זה משפט מעניין, לא חייב להקשיב לו לגמרי, אבל אני גם מנסה להסביר אותו, זה בגדול אומר, ההשקעות הסקסיות והמעניינות בדרך כלל יהיו מתומחרות גבוה מדי, ההשקעות המשעממות יהיו מתומחרות נמוך. והם יהיו הזדמנות קנייה מעולה. אז uh, אתם uh, יכולים להבין את זה לפה ולפה. אז זהו, זה גולן פלסטיק, עוד חברה שאני בכיוון של לקנות, חבר'ה. סאנו, uh, סאנו, חברת סאנו. בואו ניכנס קצת למספרים. עשינו עם ביצועים השנה סבירים עם 6% עלייה. היא בכיוון חיובי כרגע, אפשר לראות את הפריצה פה. שוב, שוק 2.3 כמעט, יחס פי 14 דיבידנד, לא מי יודע מה, הייתי שמח שזה יותר, אבל בואו ניכנס ליחסים פיננסיים שלה. ממה שאני זוכר הם לא רעים. פה פה פם, 13 תשואה להון 13, תשואה להון 15, מעולה חבר'ה. יש פה מספרים, טיל, יחס נזילות, פגז, יחס חוב להון פגז, אין לה חוב כמעט, החוב שלה שמרני ומעולה. החברה הזאתי זה חברה להתחתן איתה. להתחתן עם הבת שלה, להתחתן עם הבן שלה. לקנות בקיצור. חבר'ה, אני קונה לעצמי, תעשו את החישוב שלכם. האם לקנות? אני לא ממליץ. בסך הכל אומר, מה אני קונה אישית. אז סענו, זה כנראה בשבוע הבא או שבועיים נקנה, נוסיף אותה לתוך התיק שלנו. מה עוד חברים? מה עוד חברים? כמו שאתם רואים, העיתונים פה... אה, חבר'ה, תל אביב פה עולה היום, 29 לחודש אוגוסט 2019, מזנקת, אחרי שבוע לא קל, שבועיים לא קלים אפילו, תל אביב 125, 1.3, הכל פה טס, מה קורה עם מנז דגן, 1.5, דאו ג'ונס 1.3, בקיצור, הכל פה טס. בואו נראה למה, קצת בואו נראה מה הדיבור פה. הנה חברים, תראו. יום ככה, יום ככה. China says is willing to resolve trade war with a calm attitude. Mm -hmm. כאילו הם בקטע רגוע, רוצה לפתור פה את המשבר. Uh, hint it won't Ritalet for now. קיצור חברים. הכל פה זה גיים, זה משחק, הם משגעים אותכם, כל העיתונות הזאת. והנה, יש פה את טראמפ. טראמפ אומר, הבחור הג'ינג'י. טראמפ אומר, U.S.Chינה, ריזום טרד טורקס, תוסדה, עד, דיפרנט לבל. אה, קיצור, מחר הוא יגיד אחרת, מחרותיים הוא יגיד אחרת, מחר... קיצור, אל תיתנו נזמל... אל תיתנו לזה להטריד אתכם, פשוט תקנו מניות עם מספרים טובים במחיר סביר וטוב. זה משפט של וורן באפט, לקנות, אה, לקנות חברות טובות במחיר סביר. הבחור הזה גאון, אז קחו את זה לתשומת לבכם. חבר'ה, ואני אחזור לסן מגיל שלי. אה, זהו, חבר'ה, קחו לכם איזה בירה, תעבירו סופש רגוע. ונדבר và... ליטר.